לימדו אותי תרגילים, אני נולדתי ככה אשכרה, והיום כבר כולם יודעים. נו, כי לאן זה חזר 052-538-164, תוסיף גם 8, הוא בטח לא מפסיק עכשיו להתקשר. הבאתי לו מספר. יצאתי עם שיניים חשופות, בוא תביא לי 1000 אריות, מזמנים לראות את הקבלות, כל העיניים עליי, ואיך אני לא אוהבת מוסכמות, וכמה שישימו לי גבולות, וכל מה שעושים אני עושה. 164, תוסיף גם 8. כל היום אני בכל מקום, מנקה לי שם, מנקה לי שם. בלילות אני לא רוצה לחלום, אני רוצה לטעום, אני רוצה לטעום. 052-538-164, תוסיף גם 8, הוא בטח לא מפסיק עכשיו להתקשר. אופס, הבאתי לו מספר אחר. אתם למדו אותי תרגילים, אני נולדתי ככה אשכרה, והיום כבר כולם יודעים. כולם מזיזים את הראש. זו שקמה על הבוקר עם הלוק שלה ביוקר, לא בודק את המחיר. אני